במיאמי, בפלורידה. הייתה מסיבה, ובא משה וילנסקי, והייתה התחרות של ריקודים, של רקדנים. אני נבחרתי הטובה ביותר מכל הזוגות שם. ושאלתי את וילנסקי, מניין לך את האווירה הנכונה הזאת? הוא אמר שאם עבודה איתי, זה חדר בו כנראה מבלי לדעת. כשאם משהו מתחיל לקבל תאוצה, יש לו חיים משל עצמו. וילנסקי הגיע והדברים נסחפו באופן בלתי מודע, הרי לא מתכננים את הדברים האלה קדימה. יש את הזמזום הזה ברקע. זמזום של השאלה, מה היה טיב מערכת היחסים ביניהם? תמיד היה שם את השאלה הזאת שריחפה ברקע. יש דברים שלא שואלים אותם.